חבר הכנסת אופיר כץ מצטרף. בוקר טוב. בוקר טוב, מה נשמע? בסדר, אני יודע, אתה יודע, עם ישראל שואל מה יהיה, מה יהיה, לאן אנחנו הולכים. גם יש איזה כמה ימים כאלה שנראה מאז אחרי הפריימרי שנרדם, השטח קצת נרדם, הכל נרדם. אני יודע שיש פגישות בליכוד, אתמול הייתה במצודה ושלשום, ומדברים כבר על השטח, ומי הולך לאן ומי מביא את מי, השאלה אם זה יצליח. קודם כל, לגבי החלק הראשון של השאלה שלך, זה עם ישראל הוא מוטרד ובצדק, כי כבר נמאס לו ממערכת בחירות אחר מערכת בחירות, אבל זה... יש לו חלק מהאשמה, הוא לא יגיע להצביע. אבל בדיוק, זה תלוי בסוף באותם האזרחים, יצאו להצביע, ואם הם לא יצאו להצביע, או שיצאו להצביע ולא כפי שאנחנו רוצים. כל הצבעה, למעט הצבעה לליכוד, לשים את הפתק של מחל, זה מספרית, זה מאוד פשוט. בני גנץ כל הזמן אומר, אני יכול להקים שאלה. הוא פשוט לא יכול, תקחו את המספרים, את המנדטים שיש להם, פשוט לא מגיעים לזה. האופציה היחידה שלהם זה אם הם לוקחים חלילה, כן, גם את רע, מה שהם כבר עשו, ועכשיו אין להם בעיה, אומרים את זה בצורה הכי ברורה ושקופה, שהם ייקחו גם את מפלגת בלד, סמי אבו שחאדה, זה אותו אחד שמחלק תעודות הוקרה למחבלים כאלה, הם רוצים להיות, שיהיו איתם בקואליציה, הגענו פשוט לרמה של טירוף. אולי נחדד רק... מנסים, הם מנסים גם, אתה יודע מה מטריף? שהם מנסים שירד אחוז ההצבעה בדימונה ואפולה, ולהעלות את אחוז ההצבעה באום אל פחם ובסכנין, כדי להכניס את אותם תומכי טרור שיתמכו בהם לממשלה. הממשלה היחידה שיכולה לקום ותהיה יציבה לארבע שנים, זה ממשלה בראשות נתניהו, כשאנחנו נביא את ה-61. אולי נדבר על זה, כי אנחנו אומרים כל הזמן, האופציה, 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 זה לא האופציה, זאת אומרת, המטרה של לפיד, אנשיו, גם גנץ, עם כל הסיפורים מסביב, זה להקים ממשלה עם המשותפת. הם יודעים שאין להם משהו אחר, הם לא רוצים עוד בממשלת מעבר, הם רוצים להקים ממשלה. האופציה היחידה זו האופציה. מספרית, איך שלא תסתכל על זה. נכון, הם אומרים, ברגע שהם אומרים, אנחנו רוצים להרים את אחוז ההצבעה, אז אנחנו מבינים לאן זה הולך. כשאנחנו רואים כל מיני כותבי תורים מטעם בעיתונים מאוד מאוד פופולריים, אז אנחנו רואים שיש פה קמפיין להעלות באמת את אחוז ההצבעה בשביל שתהיה להם ממשלה. הם רוצים שיהיה להם יותר מנדטים. או, עכשיו דיברת על העניין של השטח, אני מוניתי לאחראי אזור הצפון בבחירות. ששם היו גם כמה מקומות כאלה שלא הגיעו להצביע. בכל הארץ, בבחירות האחרונות, אנשים באמת, אחרי ארבע מערכות בחירות, וזה היה גם חג, שאנשים שלנו ידועים שבחג הם... תירוצים לא היו חסרים. כן, לא, זה לא רק תירוצים, אתה יודע, כל המשתנים באמת הביאו למצב. אין תירוץ לא לבוא להצביע, אני סתם אומר את זה. הפעם יש לנו באמת את הנשק הכי טוב, וזה השנה האחרונה שהייתה. השנה הרעה שהייתה פה בכל התחומים, גם מבחינה ביטחונית, גם יוקר המחיה. אנשים פשוט מפחדים לצאת מהבית מבחינה כלכלית. הכל יותר יקר, איפה שהם לא הולכים, פשוט יותר יקר להם. הם שברו, הממשלה הזאת שברה שיאים בכיוון השלילי, בכל תחומי החיים שלנו, ואזרחים הרגישו את זה. לכן אני חושב שזה משהו שנותן לנו יתרון הפעם בשביל להוציא את האנשים, אבל זה לא מספיק כמובן, אנחנו לא צריכים להסתמך רק על מה שהיה ומה שהם ראו. אנחנו, בתור המנגנון, אני כאחראי מחוז הצפון, אנחנו הולכים לעבור, כמו שעשיתי את זה, סניף, קריית שמונה, צפת, טבריה, בית שאן, יש לנו את הדאטה של אותם אנשים שלא הצביעו, ואנחנו הולכים לשבת על האנשים האלה, ממש מעכשיו, בימים האלה אנחנו מתארגנים כבר עם ה... ובעירייה, באים, לוקחים, בבחירות במונציפלי. שאנחנו יודעים שהוא מצביע ליכוד שלא יצא להצביע, שהוא לא מקבל ביקור מאיתנו, טלפון מאיתנו, ולוודא שהוא בא להצביע. אז אוקיי. אם אנחנו נעשה את זה בכל הארץ, אנחנו נביא את ה-60. אוקיי, אבל שם זה ברור שאתם עושים את העניין הזה, כי זה כבר חלק מהאג'נדה או התפיסה של הבחירות הקרובות, איך קמפיין הליכוד מתנהל. קודם כל השטח, ולהביא את האנשים שלא הצביעו, זה ברור שאתם הולכים לדפוק בדלת של כל אחד, ואני גם יודע שעושים גם עוד שיחות מקדימות. אנחנו נגיע, אם לא תגיע, הכל בסדר, כאילו חלק מתוך מערך, ואני יודע שיש גם מענות חיובית מאנשים שמדברים איתם. אבל השאלה אם כשאתה שם את כל הביצים בסל, או את רוב הביצים, השאלה אם העם, יש כאלה בעם שאתה יודע, לא כולם סובלים מיוקר המחיה. יש עשירים, יש כאלה מסודרים, אתה יודע, זה כמויות. אז זה נכון, זה לא רב עם ישראל. לא כולם מעניין אותם דברים ש... יש גם בימין כל מיני כאלה שסורבים לכל מיני מקומות. יש עוד כאלה, ואני אגדיר את זה יותר פשוט. יש עוד כאלה, אמנם בודדים, אבל כמו שארי אמר כאן מוקדם יותר, כל היום הוא משחק, זוכרים את ה-1600 עם בנט. כן. יש כאלה עוד, אתה יודע מה, 1600 לפחות, או 5000 לפחות, שהולכים מהימין, שהולכים להצביע לילד שקד. להם לא ירד הסימון של יוקר המחיה, לא ירד להם הביטחון, לא ירד להם כלום, יש להם רק לא ביבי.
ופה השאלה איך אתם תופסים את האנשים האלה? מישהו, רק לא ביבי, שזה באמת אידיאולוגיה מאוד מאוד מעניינת, שאם תשאל אותם... לא מובנת. לא, אם תשאל אותם למה, אין להם באמת הסבר. זה משהו שהם רגילים. נכנסו להם לראש, הם רוצים להיות גם, אתה יודע, עם כל עיתונאי השמאל, וזה נחמד, זה מאוד חמים שם. אבל אין באמת, אין להם באמת מה להציג. זה נהיה כאילו איזה אופנתי כזה, להיות קצת באופנה של... כן, להיות אופנתי, כן, אתה בברנז'ה, אז זה רק לא ביבי, הם צריכים להסביר, אז מאוד מאוד קשה להם מה הם כן רוצים לעשות, מה שחשוב להם זה רק לא ביבי. אני, במקומות שאני מסתובב, שכמו שאמרתי, זה באמת יותר כרגע, יותר הצפון, באמת הנושא של היוקר המחיה הוא באמת דבר שמציק לרוב האזרחים. זה לא רק מי שקשה לו לגמור איתו, גם מעמד הביניים, הכל נהיה לו יותר יקר, הוא מתחיל להצטמצם, הוא מתחיל להסתכל יותר על מחירים, מה הוא יכול, דברים שהוא יכול להרשות לעצמו לפני כן, היום הוא כבר לא מרשה לעצמו, ואני חושב שזה באמת נושא כאוב עבור האזרחים, כמובן שיש עוד נושאים. יש לא מעט מפעלים. נכון, וכמובן שיש עוד נושאים, יש עוד נושאים שאנחנו מדברים עליהם, מערכת המשפט, כל התיקונים בשביל שהמערכת הזאת תהיה יותר טובה ושירותית עבור... איך הליכוד בירושלים? אני רוצה לתת לך טיפ, אופיר. אני, יש לי הרבה חברים שגרים באזור הצפון, גוש משגב, כרמיאל, בוא נגיד אקו ומזרחה. אני חושב שאחד הדבר, אבל אני שומע את זה מהם. אני שומע את זה מהם, הם אנשי... תקשיב טוב, הם אנשי שמאל מרכז. הדבר ש... כמו שבועז אמר, אין להם בעיה עם יוקר המחיה בחברה האלו. אני לא מדבר על אנשי אקו, אני מדבר ממזרח, אוקיי? מאקו ומזרחה. כל האזור של... גרים בתים פרטיים. בתים פרטיים, יישובים, קיבוצים. יכולים לסבול, הם נוסעים עדיין לחול באותה מידה. אבל יש דבר אחד, אופיר, תקשיב, אני אומר לך, אני שומע את זה כל הזמן. דבר אחד שמוביל אותם לימין טיפה. וזה מה שקורה עם הערבים. הם רואים את הערבים משתוללים, הם שומעים את... איך אומר לי אחד ביום, במוצאי שבת, אומר לי, אתה מה, יענו? צרורות, הרגשתי כמו בצבא. גר ביישוב קהילתי 100%, אם לא 90% חילונים. אגב, לא אומר... המצב של הערבים, האף שעלה להם שם, החוסר משילות שם... אגב, לא רחוק מעכו, 5 דקות נסיעה, כפר סירקין, אנחנו זוכרים את הרוצח מעכו, שנכנס עם החבר'ה שלו שם ועשה לקיבוץ. חגיגה בכפר מסרי. בסדר, בגלל שזה היה בקיבוץ, אז זה עלה לכותרות. לא, אבל הם הבינו, הם הבינו. לא, יש כאלה שיש אזרחים שהמציאות הזאת, כמו שהיה בקיבוץ, בגלל שזה היה בקיבוץ, אז פתאום זה הגיע למהדורות. אבל שזה כל הזמן, בוא תראה באפולה, בשנה האחרונה, כמו שארי אומר. אלה, תושב האזורים האלה. בשנה האחרונה, הם פשוט חיפשו עימותים עם יהודים. אם זה במקום העבודה, אם זה ברחוב, מישהו שסיפר לי, תושב אפולה, מישהו עצר במעבר חצייה, והתחיל לדבר עם חבר שלו במעבר חצייה. אז הבחור פונה אליו, אומר לו, אתה מוכן כאילו לזוז, אני רוצה לנסוע. הוא התחיל לקלל אותו ערבי, להשמיץ אותו עם אשתו באוטו, הוא מאוד פחד, סגר את החלון, לא דיבר, חיכה שהוא יסיים והלך. זה לא היה לנו לפני זה, זה באמת... הבנות שהורידו דגלים ליד בית חנינה. נכון. נכון. להוריד דגל ישראל, איזה... לא יאמן, מפחד, לא יאמן. יש פה מפלגות שרוצות להוריד את אחוז ההצבעה בערים יהודיות, ציוניות, ולהעלות את אחוז ההצבעה. באמת לא נתפס. אופיר, אני רוצה לחדד לך. כשאתם מדברים בצפון, כשאתה אחראי על אזור הצפון, תדברו במושגים האלו. אנשי כפר המסריק, מה שמעיין אותם היום, זה לא הבריכות דגים שהיו צריכים לייבש, כי זה לא עושה להם כסף או פחות כסף. שמו שם, שם נטו מטעי מנגו, אבוקדו. מה שמעניין היום הרבה אנשים בכפר מסריק, ביסעור, באפק, שהם לא מצביעי ליכוד, הם לא, וקיבוצניקים, לא מצביעי ליכוד, מה שמעניין אותם היום זה שכל אזור עמק זבולון, תמרה ומערבה, בין אפק, יסעור, כפר מסריק, השתוללות של בנייה לא חוקית, עבריינות. אתם צריכים לדבר איתם. אפס משילות שם. אפס משילות, ולכן אתם צריכים לדבר שם. זה קורה לידי הבית שלי. אבל אתה יודע... אפס משילות. כן. אני לא מדבר גם על ה... היה המבצע הנפלא של המשטרה עכשיו, כן? אבל אני לא מדבר גם על זה. מי שעובר ברחוב, ליד קריית אתא, איבטין, אתה מכיר היטב את האזור, אתה בוודאי מכיר. צרורות, כל היום שולחים לי סרטונים של צרורות וירי, כפר חסידים רכסים, צומת יגור, קיבוץ יגור שומע את זה היטב, גם כן, זה לא אנשי ימין. זה נהיה מטורף, זה לא נתפס. עכשיו, אתה מבין מה יקרה ביום הדין, אנחנו לא מגלים פה לאף אחד את אמריקה. ברור.
וזה רק מתעצם בממשלה כזאת במיוחד. זה דוגמה מצוינת, העיריות למשל. אני רציתי לקדם, מר, אתה מכיר את החוק להחמרת ענישה למי שיורה בנשק לא חוקי, ואם הוא יורה בשטח בנוי, מה שמסתכן, וראינו שגם הורג גם אזרחים יהודים וגם אזרחים ערבים וגם ילדים ערבים, ראינו את הילד ששיחק בגן... זה בעיקר הורג את הערבים, דרך אגב. בדיוק, ילד ששיחק בגן משחקים מסכן, וכדור טועה, הרג אותו. רציתי, הגשתי הצעת חוק להחמיר את הענישה שמי שיורה בשטח בנוי, גם להכפיל את העונש המקסימלי, וגם עונש מאסר בפועל מינימום. אנשים האלה צריכים לשבת בכלא, ולא מוכנים לקדם לי את החוק הזה. למה? כי שיש לך מפלגות כמו רע"מ, או שהולך להיות מרשימה משותפת, הם דואגים קודם כל. יש להם אינטרס כפול. כן, שאני רציתי... אחד שאתה יודע והשני שאתה יודע, רק הם לא אומרים אותו. כשאני רציתי, כשהעליתי להצבעה את החוק להחמרת ענישה נגד האנשים שתוקפים צוותים רפואיים בבתי החולים, שאנחנו רואים את זה הרבה, ומה לעשות, אנחנו רואים מי תוקף יותר, אז אנשי המשותפת, והם לא, הם הצביעו נגד החוק הזה, כי הם היו בעד, כי הם יודעים מי התוקפים. אז כשיש לך אנשים כאלה שהולכים להיות בקואליציה, הנושאים האלה לא רק שאנחנו לא נוכל למגר אותם, הדברים, אני חושב שהם יעלו והתעצמו בדיוק, ולכן שוב אני חוזר, שבשביל לטפל בדברים האלה, זה רק ממשלה יציבה לארבע שנים, ברגע שיהיה לנו את ה-61, אנחנו ייתן לנו ממשלה יציבה לארבע שנים, ונוכל לתקן את הדברים האלה. זה לא טעות כל הזמן לדבר על 61, ולא שאנחנו צריכים 64, 65, יש לך אחד כזה שלא בא לו עליך, אין לך ממשלה. לא, אין ספק שזה בעייתי. ויש, אני אומר לך שיש... כאלה שיכולים להתנדנד שם. אני לא רוצה לציין שמות, אבל יש שם כמה... אחד שבא מיש עתיד לליכוד, מה, הם לא יכול מחר לעבור? אני חושב שאנחנו... אחד כמו אלקין עבר, אז אלה לא יכולים לעבור. 61 זה דבר מאוד בעייתי, אבל אחרי ארבע מערכות בחירות שלא השגנו את ה-61, אני חושב שקודם כל אנחנו צריכים לשאוף להגיע למקום הזה. כן, אבל אם אתה עובד על 64-5, ה-61 יהיה בוודאות. אם אנחנו נגיע לזה, אם אנחנו נגיע ל-61, אני מניח שאחרי זה, עם הזמן, אנחנו גם נעלה, בדיוק, אנחנו גם נעלה. כמו שיכול להיות איזה מישהו שאצלנו, למרות שאצלנו דווקא גילו באמת אחידות, ואף אחד, למרות שהיו הרבה פורים, והנה מביאים טעו מהליכוד, שום דבר, אף אחד מהליכוד באמת לא זז, ואני אמין שככה זה גם יהיה. ודווקא בצד השני, יכול להיות שאנשים שיראו שהם הולכים עכשיו לאופוזיציה לארבע שנים, אנשים שאנחנו נסכים לקבל, יכול להיות שאנחנו נגדל ל-61. לגבי איילת שקד, מה שאמרת, שכל קול שהולך אליה זה פשוט קול שנזרק לפח. אני רוצה לסיום לשאול אותך, בכנסת האחרונה, היית מהפעילים ביותר. צריך לומר, מבחינת פעילות פרלמנטרית, באמת, מי שעקב וראה, וגם קיבלת על זה לא מעט מחמאות, ואני חושב שגם בסופו של דבר גם מצביעי הליכוד באו ושמו את הכל, וזה התבטא בפריימריז. מה אתה הולך לעשות שונה, או איזה דברים אתה הולך להביא לממשלה הבאה, במידה ותקימו אותה? אני רוצה להמשיך בדברים שהם חשובים לי שטיפלתי בהם עד עכשיו, זה כל הנושא של הביטחון של הילדים שלנו בגני הילדים. יש לי עוד שורה של חקיקה שאני רוצה להשלים. כל הנושא של הבריאות בפריפריה, בועז, אתה מכיר את זה טוב, דווקא במקום הזה כן הצלחתי, אם זה מרכזי צנתור מוח בצפון ובדרום, מכשירי MRI, תקציבים, אני רוצה להמשיך בזה. כל העניין של אותם חברי כנסת שבגץ, חברי כנסת תומכי טרור, שהחוק הוא אומר בצורה הכי ברורה שהם לא יכולים להיות, לא יכולים לקיים כחברי כנסת, ובכל זאת בגץ כל הזמן מחזיר אותם. אני רוצה באמת לעשות סוף לדבר הזה. אויבים לא יכולים להיות חברי כנסת. זה לא קרה היום בשום מקום בעולם, ואין שום סיבה שזה יקרה במדינת ישראל. ואם רוצים חידוד לחוק שננחה אותם בדיוק מילה במילה, אז זה חוק שאני באמת חשוב לי לקדם. וכל הנושא של המשילות, של כל אותם פורים, כל אותם אלה שהרימו ראש בשנה האחרונה, אנחנו חייבים שתהיה פה ענישה שתרתיע. בלי ענישה, כמובן, צריך ברמת השטח עוד שוטרים, שיהיה יותר נוכחות, אבל בסוף שהם מגיעים לבית המשפט, זה לא הגיוני שהאנשים יהיו מגוחכים. האנשים האלה צריכים להרחיק אותם מהחברה, שישבו הרבה זמן בכלא, ולעשות לנו חברה בריאה יותר, ולהחזיר את הביטחון לאותם יהודים שהיום איבדו את הביטחון האישי שלהם. אני רוצה להציע עוד דבר. במילה. אתה מכיר את זה כסגן שר... היית סגן שר ביטחון פנים או עוזר של גלעד? לא, ראש המטה. ראש המטה של גלעד ארדן, כשהוא היה שר ביטחון פנים. זה דבר שמשפיע על כל מה שדיברנו כרגע, זה לשפר בצורה ניכרת את תנאי ההעסקה של השוטרים. חייבים שוטרים איכותיים. הכי טובים שיש. אתה זוכר בהקמת הממשלה שגלעד לא רצה להיכנס בדיוק בגלל הסיבה הזאת. הוא רצה שני דברים מבחינה תקציבית. הוא רצה כסף לחברה הערבית, ונבנו תחנות משטרה בתקופה שלנו, נקודות משטרה, וכסף להעלות את שכר השוטרים. העלינו את שכר השוטרים בצורה משמעותית, צריך להעלות את זה עוד. חבר הכנסת אופיר כץ, תודה רבה. תודה רבה. בשורות טובות.